חברים וחברות, אנחנו נמצאים עכשיו וככה, אחד שיר אחד קודם כל למר ידלין ממירי. מכיוון שאנחנו בעיר מולדתי, ואימא שלי גדלה כאן כילדה, ואימא שלי הייתה צברית, ילידת הארץ, ואביה, כמו שאמרתי לכם, היה איש אגודת השומר, מאיר קוזלובסקי, של שמו הגבעה. ודיברו כאן על הייחוס, הייחוס המשפחתי שלי. אז הסבתא שלי, אימא שלי, אימא שלי, אסתר, שהייתה בוגרת הקורס הראשון לאחיות בארץ, בבית חולים הדסה בירושלים, היו לה עוד, היא התחתנה עם מאיר קוזלובסקי מהשומר, והיו לה עוד שתי אחיות שגם הן התחתנו עם שומרים, כי אני גדלתי כנראה, נשים במשפחה שלי אהבו מאצ'ואים, וגם אני מודה, הנה המאצ'ו שלי בן 84 יושב פה, שמוליק, אחת האגדות של הצנחנים, והייתה לה אחות שנקראה ציפורה, שהתחתנה עם אלכסנדר זייד, אתם מכירים אותו, על הסוס, שמשקיף על כל עמק ישראל, והאחות השנייה, האחות הבוגרת שלהם, שנקראה קיילה, שהתחתנה עם ישראל גלעדי ממייסדי השומר. אז זה הייחוס שלי. ואני רוצה להקדיש את השיר הזה, שאני אשיר עכשיו לאימא שלי, הדסה אלוני, שממנה ירשתי לא את הבית ולא כסף, רק את הכל, וזה הכל. והיא קיבלה את זה מאימא שלה, וגם מהאוויר הטוב שגדלתי ונשמתי כל ילדותי על גבעת קוזלובסקי בגבעתיים. כשאימא שלי הייתה ילדה, זה הסבתא שלי הייתה מספרת, היא רכבה על סוסים. זאת אומרת, גבעתיים הייתה פעם טקסס. ואיזה יום אחד הגיע שייח ערבי, כי היו רק ערבים בסביבה, עם הסוס, סוסה הצילה שלו, ואימא שלי שהייתה אז נערה צעירה אמרה שהיא רוצה לרכב על הסוס. אז אותו שייח אמר לא, לא, זאת סוסה נורא פראית, היא רק מקבלת את המשקל שלי עליה, רק אני יכול לרכב עליה, אף אחד לא מעיז, אם זה מסוכן. אז אבי מאיר סבי מאיר קוזלובסקי אמר לו, אל תדאג, זה בסדר, היא יכולה לעלות. והיא עלתה על הסוס והרביצה די רע, שאותו שייח השתגע. אז זו הייתה אימא שלי, הדסה אלוני. לזכרה, אני כתבתי שיר שנקרא לשיר עד כלות, כי היא סבלה מאוד בשנותיה האחרונות, ואני פשוט לא הבנתי מאיפה היא לוקחת את הכוח והרצון לחיות במצבה הבריאותי. אבל מסתבר שכל עוד אנחנו מחוברים לחיים בנים דק, אסור לנו אף פעם לאבד את התקווה והחלום. מוזיקה. ואנחנו מצווים לשיר את שירת חיינו עד כלות. לשיר עד כלות. היה לי אז חלום, נשאר רק געגוע. פרחה יונת שלום, נותר ליבי בצוע. גם אהובי הלך, כמעט עבר שבוע. קמלו כבר שושני, עבד להם מכוח. הייתה לי אז תקווה, נותרתי בלי מנוע. עם בוקר אתעורר, אך בגופי אין כוח. עלה נשר מעץ, נשא אותו הרוח.
פרחו כל גוז עליי, אין ציץ ואין תפוח, ורק שני מיתריי נוגדים בלי הרב. אותו ניגון ישן מזכיר לי את הדרך, זו דרך התקווה, זה החלום של פעם. ידעתי אל נכון, כי לחיים יש טעם, זו דרך התקווה, זה החלום של פעם. את כלות נשימתי, אשיר לו רק הפעם. מאיפה זה הכוח לחלום עוד לגבות? בכל כוחי הדל אני אשיר עד כלות. תחזיר אותנו לרגע אחד לילדות שלך עוד פעם.